בתחנה השנייה במסענו במרכז אירופה, וינה, אנחנו משפשפים עיניים, חנויות פתוחות. הצטרפו אלינו אל ואז של שופינג בימי קורונה. זה נראה כמו... החנויות פתוחות, אבל כמובן שאין כל כך הרבה תנועה. אתה צריך לדמיין שבתקופה הזאת של השנה... אנחנו פוגשים בווינה את מדריך התיירים הישראלי, אביעד זילברשט, שמסביר את הפנומנה, עיר אירופאית פתוחה. החנויות פתוחות, אבל המסעדות והמלונות עדיין סגורים. ובקרוב יתחיל הסגר השלישי, מיד אחרי חג המולד. הכל יהיה סגור. בחג המולד הולכות להיות הקלות, כדי שאנשים יוכלו לבלות עם המשפחה שלהם. אז הוא כבר יודע שהוא יצטרך לשלם על זה בסגר אחר. כנראה שכן. כשאומרים הוא, מתכוונים לאיש הזה, קנצלר אוסטריה סבסטיאן קורץ, שמתפנה להעניק לנו רעיון, ובו הוא מפרגן שוב למי שהיה המנטור שלו לענייני קורונה. I'm very thankful to Bibi Netanyahu, because he was one of the first who warned us, who told us that he thinks that Europe is not taking the situation seriously enough, and he was right, and he was one of the reasons why we reacted quite early in Austria, and why we managed the first wave extremely well. אם מסתכלים על ההשוואה בין ישראל לאוסטריה בתחילת הדרך, מדינות זהות בגודל אוכלוסייתן רואים תאומים זהים. התחלואה ליום די זהה, כשבתחילת יוני התלמיד עולה על רבו. ישראל עולה דרמטית במספר הנדבקים, קורץ מתחת, ובסוף ספטמבר, הסגר אצלנו, משתנה המגמה. אוסטריה מטפסת על האלפים של הקורונה. You are right, the second wave hit us much harder. Because I think that more and more people have become tired of the coronavirus, and also in the political system there were a lot of debates if the first lockdown was too hard, and so it was much more difficult to impose the second lockdown than it was at the beginning of the year. תראו מה עשתה הקורונה לרומנטיקה. התמונה האיקונית הזו, שרואה בכל שנה יותר ממיליון זוגות עיניים מכל העולם, נשארה ב-2020 מיותמת, ורק מקומיים באו לבקר את הנשיקה של גוסטב קלימט במוזיאון בלוודר. ג'ודית, חברתה המוזהבת והלא פחות מוצלחת של הנשיקה, מעפעפת בימים כתיקונם לאלפי מבקרים ביום. השנה היא בעיקר עשתה עיניים לעצמה. The Belvedere had to close down at least twice. Twice, and we will close a third time now. And we lost in that time 80% visitors. We are the biggest museum in Austria with 1.2 million visitors a year. And you can imagine that's a dramatic situation for us. We lost also 80% of our ticket revenues. בחדר סמוך נמצאות יצירותיו של תלמידו המחונן של קלימט, אגון שילה. אם תשאלו את שילה, כדאי לקחת את הקורונה ברצינות. הוא הרי מת צעיר מהשפעת הספרדית. יפה הבלוודר גם מבחוץ. איך יראו המוזיאונים בעולם שאחרי הקורונה? האם המבקרים יתרגלו למצגות אונליין וידירו רגליהם? למנהל המוזיאון יש השוואה מעניינת, אולי בהשראת הנשיקה. It will not replace the visiting. It's like Tinder. It does not replace the meeting of persons, but it will help that they come together. כשמריה וון טראפ, ג'ולי אנדריוס, שרה על הערים המתרוננים שמעל העיר זלצבורג, היא לא דמיינה לעצמה עיר כל כך ריקה ועצובה. זלצבורג עם 10 מיליון תיירים בשנה שעברה, תיאלץ השנה להסתפק רק בשישית המספר, אלו שבאו בתחילתה. רחוב הקניות הידוע, גטריידה גאסר ריק, ביתו של מוצרט לא ראה מבקרים מאז מרץ. המעדן המרציפני המקומי, המוצרט קוגל, נותר בעטיפות. ובדרכת התיירים, קרין פריווסר, גם היא מחוסרת העבודה החודש. קרין, you said we are the first clients this week you had? Yeah, you are the first clients. And because usually you have what? Usually we have two tours a day, sometimes three tours a day. And of this big year, groups?
Yeah, of course. It's a very strange situation because the business model of Salzburg needs tourists. Yeah? And now we have, for the third time this year, we have no tourists. The hotels are closed, the shops are closed, the restaurants are closed. No Christmas market. There is no Christmas market. כשהרברט ברוגר מדבר על התיירות שאיננה בזלצבורג, הוא בעצם מתכוון למותה של עיר. אלמלא ינואר פברואר היו סוגרים בו את השנה עם אולי 10% מההכנסות של אשתקד. בגלל ינואר פברואר, שמחת עניים סגרו עם 30%. You were here a year ago, yeah, two years ago. And normally you have 100 stands here. הכיכר שמארחת כל שנה שוק חג מולד מקסים, ריקה ונטושה, היה כאן נעים וטעים בשנה שעברה. רוח קריסמס אפשר להיזכר רק במוזיאון של יד. So, let's go in. It's a funny situation. You know, throughout the last years, we had a phenomenon called over-tourism. Yeah? The locals were more or less tired of many, too many people visiting them. Yeah? And now... They don't complain anymore. They don't complain anymore. אנחנו הולכים לאחד המוסדות הידועים של זלצבורג, המריונטן תיאטר. מקום שבו כבר 100 שנה מושכים בחוטים. תיאטרון הבובות של זלצבורג נוסד ב-1913, כנראה המוסד הוותיק מסוגו בעולם. את חליל הקסם של מוצרט עם פפגנו ופפגנה הוא מעלה בערך מאז הפתיחה. החידוש המרכזי השנה הוא האולמות הריקים. We always relied a lot on very strongly about the touristic season in the summer months, and COVID just, let's say, he killed us. He killed the season. זהו קודש הקודשים של התיאטרון, מחסן הבובות. הכי חשוב פה, שהחוטים לא יסתבכו. So, here is the Midsummer Night's Dream. Then we have here Hansel and Gretel. The Fledermaus, the operetta by Strauss. פיליפ, המנהל האומנותי של המריונטן תיאטר, לוקח אותנו לסיור בין מאות כוכבי הבמה שלו שרגילים לשבת לבד בחושך. And finally, here is the Sound of Music. וזו כבר הלהקה הכי חשובה במחסן, משפחת פון טראפ מצלילי המוזיקה. So long, farewell, I'll be to say goodnight. Here is Maria in her wedding dress. Lovely. מדהים, אבל לקהל האוסטרי המשפחה הזאת לא אמרה שום דבר. And then here is... קפטן פון טראפ. רק לפני עשור בערך הבינו שהם מאני מייקרס, מושכים את הקהל האמריקאי והאסיאתי. And this is little Gretel here. Little Gretel. Yes. ומאז העלו אותם בערך כל יום אל הבמה. כשחוסלה כאן התיירות נאלצו לתלות את משפחת פון טראפ על הקולב ולשנות את התוכנית עבור מעט המקומיים שעוד הגיעו. So it was more Hansel and Gretel and less Sound of Music? It was Hansel and Gretel, it was Peter and the Wolf, it was Snow White. So what are the plans for the summer, if there's going to be a summer here in Salzburg? So we have made our program, we have... also included a family program, but also for tourists. We hope a little bit the tourism will come back in summer, but who knows? How long could you keep surviving like that if COVID-19 is not erased from the earth? Oh. Don't ask me. אצלי המוזיקה, אמא מנזר אומרת למריה הנואשת, כשאלוהים סוגר דלת הוא פותח חלון. אנחנו מקדררים את השאלה למר ברוגר. Do you see a window opening up? Yes, I see a window opening up, and it's already half opened, yeah, and Austria will start within the next week to vaccinate the people. כן, החלון נפתח גם עבור אוסטריה בסוף דצמבר. תרזה הופר בת ה-84 הייתה ראשונת המתחסנות. ומה זה? זה עמוד הזיכרון לדבר, למגפת הדבר שהייתה. דבר, היה כאן דבר פה. במאה ה-17, כן? בינתיים בווינה מקווים שההיסטוריה פשוט לא תחזור פה על עצמה. כמה מתו בדבר? 76,000 מתושבי העיר. 76,000, אתם עוד ב-5,000. נכון. מקווה שלא נגיע אפילו קרוב. והיא כבר לא תחזור, אז אם אפשר שעוד כמה פרקים בה. הלוואי, איך אומרים הלוואי בגרמנית? הופנקליך. הופנקליך, הופנקליך. מחר בקורונה הקלאסית אישגל.
We don't have this experience with virus. They knew that the virus is in Ishkel. They knew about the ongoing spreading of the virus, and they didn't do what they had to do.